ואני חייב להגיד שזה ממש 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 לא מובן מאליו לעמוד כאן בתוך המתחם הזה, סבן, רהט. ואני אומר לכם שמה שאנחנו עושים בחברה הערבית, אין לזה אח ורע. אנחנו נמצאים, אנחנו מפצחים כל קושי שיש. יש לנו עוד המון פרויקטים בחברה הערבית. קרוב מאוד ממש, אתם תראו פה חנויות ותראו נשים וגברים וילדים עם שקיות ויושבים פה במסעדות ואוכלים ונהנים, וזה כל כך לא מובן מאליו. המתחם הזה הוא יושב בכניסה לעיר, והמתחם הזה יהווה עוגן מאוד מאוד משמעותי לעיר רהט וגם מחוץ לעיר רהט. אנחנו נמצאים במדינה אחת, גורל משותף לכולנו ביחד, ואנחנו צריכים להיות ביחד גם בשעות הקשות וגם בימים הטובים. אני מאמין כי באמצעות יצירת מרחב זה נוכל לתרום לשיפור היחסים והעצמת הקשר בין שני המגזרים. רן מהיזמים הבודדים בארץ שמאמין בשיתוף פעולה עם המגזר הערבי, ועל זה מגיע לו כל הכבוד. זה לא מובן מאליו. אז יש פה באמת התממשות של חזון. אני רוצה להתחבר לרעיון הזה, גם לחלומות של טלל, גם לחלומות של רני ואבישי ויואב וכל החבורה המדהימה הזאת. יגעת ומצאת תאמין.